ליווי זוגי זה לא שאנחנו הולכים לליווי זוגי ואנחנו מעבירים את האחריות לקשר שלנו בעצם למטפל או המטפלת הזוגיים, והם צריכים לתקן לנו את הזוגיות. אנחנו הולכים לשם כדי ללמוד את הכלים, כדי ללמוד טכניקות וצורת תקשורת נכונה, כדי שאנחנו נוכל לשפר את הזוגיות בינינו. הרי אף אחד לא יוכל לשפר לזוג את הזוגיות שלו אם הם לא יעשו את העבודה. אנחנו הדגשנו גם בפרקים קודמים, ואנחנו גם נדגיש את זה עכשיו, שמאוד מאוד חשוב למצוא מטפלת שמתאים לזוג, ששני הצדדים מתחברים אליו. כמובן שעלולות להיות פגישות שאחד ירגיש שכאילו עושים עליו עליהום, כי פשוט לפעמים מטפלים באיזשהם תכונות או אמונות של אחד מבני הזוג שזקוקות לפירוק. אבל חשוב מאוד למצוא מישהו שמרגישים שהוא מבין, שהוא קשוב, שיש לו כלים שהם יישומיים ונגישים, ושמרגישים שהוא שם באמת בשביל לעזור ולא רק בשביל הקצ'ינג.